אבנים בנהר. כתבה ריקי זקן. לו אבנים היו יכולות לדבר, הן היו יכולות לספר מה בנהר מסתתר. אם הן יכלו, הן היו מספרות את כל הסיפור מתחילתו ועד סופו. השמש מסתתרת מאחורי העצים, מה מסתתר בנהר אין יודעים. רק ילד קטן יושב שם, חושש לטבול רגליו הקטנות בנהר הגדול. הנהר לוחש בלי קול, כאן למעשה קרה הכל. רק אבנים שקטות סביב הנהר, לו יכלו הן לומר. ארץ לשלום. כתבה ריקי זקן. ארץ לאוויר מלוח, ארץ באלם שכוח, וכולנו השומרים על ארץ בדרכו גיבורים. תארו את הארץ, גילו נפלאות, זוהי ארץ פלאות. צעדי גיבורים בשבילי חומות, לוחמים בעיניים רומות בארץ למודת מלחמות. ארץ מבטיחה, לבושה לתפארת, ענבה מהודרת. ארץ לשערי זהב, וכולם שם זועקים שלום עכשיו. הם זועקים מתי יבוא שלום כבר, אלוהים. ארץ אליה יוצא ועודר, מברך וחופר, תומן זרע שיצמח לשלום. את הדובדבן של סבא. כתבה ריקי זקן. את הדובדבן לבלב בזמן, בית קרב אליו, ילד קטן, הביט בגזעו, החזק, איתן. נדנדה תלויה על ענף, אשר יזקין עם הזמן, סבא תלה אותו מזמן. והוא סיפר שכולם באו את עץ הדובדבן לבקר. כאשר התפזרו העננים והעץ חילק דובדבנים לילדים, גברות ואדונים. כך חלפו השנים, בגרו ניצנים. פרפרים באים עם בוא אביב, וילד קטן, וסבא איננו, רק עץ דובדבן שנטע.
יום חורפי, כתבה ריקי זקן. היי ילד, אל תהיה עצוב, חכה ותראה, הקיץ ישוב. כן עכשיו מעט גשם ומודיעים שצפויה שערה. הילד חכה, השקט מגיע אחריה. קצת בבית, קצת סגור, הגשם ייגמר, השמש תשוב. הילד אבט לשמיים ותראה, עונה באה עוברת, מתחלפת, לא נורא עם שערה. הילד חכה, השקט מגיע אחריה. שוב תוכל לצאת, אבט לשמיים, אבט. באמצע השערה יוצאת קרן שמש, יוצאים גם כל צבעי הקשת. הילד חכה, אחרי שערה מגיע לו שקט. ליטוף קטן, כתבה ריקי זקן. קומי אמי, נקי דמעה מעיני. קומי אמי, הדמעות צועקות מעצמן, לטפי ליטוף קטן. רק ליטוף קטן והכאב יחלוף, רק ליטוף קטן יעשה לעצב סוף. קומי אמי, את העצב אשתיקי, ליטוף קטן העניקי, את הדמעות נקי. ואהיה שוב שמח ולא נעלב, גם בלי כוונה זה כאב. תני לי לרגע להרגיש נאהב, ויותר לא אכאב. רק ליטוף קטן, הדמעות צועקות מעצמן, ליטוף קטן. מי שיודע לשמוח, כתבה ריקי זקן. מי שיודע לשמוח יכול להתקרב, מי שיודע להבין לב. מי שיודע להקשיב הוא יקר, הוא חביב, והוא צועד לו בקלילות, תמיד יש לו סבלנות, והוא מביט בסקרנות. מי שיודע להתבונן מבחין לו בכם, הוא קרוב, הוא חבר, הוא לא סתם אומר. והוא פוצח ברון ברגע נכון, מאיר כלנית ישנה, כי הגיע העונה. מי שיודע לשמוח צוחק בכל הכוח, כי הוא המנצח.
יש לי לב, כתבה ריקי זקן. יש לי עיניים להביט בבריאת העולם, ביופיו של עולם. יש לי אוזניים לשמוע מנגינה. יש לי לב להרגיש את המנגינה היטב. יש לי ראש חושב, היודע לחשב. יש לי אצבעות רכות ללטף כל פרח. יש לי פה צוחק כאשר אני שמח. יש לי אהבה, היא נמצאת בכל מקום, בעיניים, באוזניים ובין האצבעות. בבריאת העולם, ביופיו של עולם. שיר לאימא, כתבה ריקי זקן. עם ניסים בעולם יש אימי היקרה, מעטים את הרבים מנצחים בגבורה. כוכבים כך יודעים מן הסתם שזהו לילה, והשמש בבוקר עולה לה. עם אותות יש ומופתים עם היא היקרה, וניסים כאן קוראים יום יום בלי מילים. ניסים מתרחשים, אור עולה ממרחקים, את החושך שוכחים. ואיך את החושך מגרשים? יש ניסים בעולם, אומרת אמי. עם ניסים בעולם יש אמי היקרה, אז יצרינה את הזמן שלא יחלוף במהרה. נס מתנוסס, כתבה ריקי זקן. וכאשר יבוא היום ותאמין בניסים, הם יקרו. תאמין ילד, ניסים קורים, ונס יבוא עד אליך עם אותו תזמין, רק תאמין. כל יום עם האור בשמיים מתכנסים פיות ומלאכים, מפזרים על הקרקע ניסים. האור מגיע מעורר, כשהאור נוגע אי אפשר לישון יותר, צריך לקום, להתעורר, ללכת אל מקום אחר. האור מגיע ונוגע, הנוג ומשחרר, צריך לצאת ולמהר. בחוץ ניצן כבר ער, ומלמעלה ענן מספר, זה נס להתעורר.
נס השמש הזורחת ושוקעת במקום אחר. הנס מולך, תאמין, נס יבוא עד אליך, עם אותו תזמין. כמו משאלת לב, אם תזמין, יבוא אליך נס אוהב. רק תאמין, כאשר יבוא היום, תבין את אשר אינך מבין היום, הכל תמון בו, בחלום. אז תחלום כל יום, חלומות מתוקים, כי ניסים באים ממרחקים. תאמין בעצמך, ונס יבוא עד אליך.